תגיעי גברת, אין קשר לצבא, הכל בסדר, יהיה לך מזכיר צבאי ונמנה לך... אוקיי, אז היא מתחילה כבר, אז הפעולות, אז אני בתור שחקן צריך לבחור לעצמי פעולות. זאת אומרת, אני יכול למשל לאתגר את הסינים, בואו תוכיחו לי למה אני מתאימה. אוקיי, אמרו לי א', ב', ג', יפה. עכשיו בואו ננסה לגרום להם, אני רוצה לגרום להם לפקפק בי, כי מה עכשיו אני אשא לס... וכו' וכו' וכו'. הפעולות השונות שאנחנו בוחרים, הם אלה שיוצרים בסופו של דבר את הגוונים השונים בתוך המונולוג. אוקיי? נכון. אז כדי ליצור את הגוונים, אני צריך לעשות ממש בחירות ספציפיות.